בכלל יפו הוא בליל של ישראליות. דייגים עם חכה לצד בליינים, מבנים רוסים לצד דירות יוקרה שמשקיפות מעל, פועלים ערבים לצד תיירים. וכאן אינה ברוורמן מצאה את מקומה. מסלול חייה של הילדה שנפגעה מאסון צ'רנוביל, גדלה בעכו, עברה בעולם הזוהר דרך האח הגדול, בולט דבר אחד, התשוקה להצלחה. כאן היא מדגימה לאורחים מכל העולם את המערכת של אקו-וייב, פיתוח ישראלי שהופך את אנרגיית גלי הים לחשמל. אנחנו רואים כאן את המצוף של חברת אקו-וייב פאוור. המצוף בעצם עולה ויורד עם תנועת הגלים, והוא דוחף את הבוכנה ההידראולית, ובעצם הדחיפה הזאת של הבוכנה היא מה שמייצר לנו את החשמל בסוף התהליך. היא ושותפה דיוויד הקימו את החברה המנצלת את שוברי הגלים שעומדים ללא שימוש, והופכת אותם לשטח זמין להפקת אנרגיה. השובר גלים רק נמצא כאן, השובר גלים הזה הוא גם יש לו השפעה שלילית על הסביבה, ואנחנו הופכים אותו למשהו יהודי לייצור חשמל מגלי הים, משהו שבעצם הוא לרווחת התושבים. בעבורה לאנרגיה מתחדשת יש משמעות נוספת. אינה נולדה כמה ימים לפני אסון הגרעין בצ'רנוביל, אסון שפגע בעשרות אלפי אנשים. נולדתי באוקראינה, בעיר שקוראים לה צ'רקסי. הייתי אחת מהתינוקות שבעצם נפגעו כתוצאה מהתופעות לוואי של הפיצוץ. היה לי דום נשימה כתוצאה מזיהום האוויר. הפסקתי לנשום. למזלי, אמא שלי שהיא אחות, היא ניגשה בעצם למיטה שלי בזמן, והיא ראתה שאני כבר כחולה ולא נושמת. ואז היא בעצם עשתה לי הנשמה מפה לפה, ובעצם הצילה לי את החיים. כשאת מקבלת הזדמנות שנייה בחיים, וההזדמנות הראשונה סוג של נלקחה ממך בגלל דרך שהיא לא כל כך חיובית להפקת אנרגיה, אז אני חושבת שזה נותן לך איזושהי תחושת, לא יודעת אם לקרוא לזה שליחות, אבל איזושהי תחושה שאת רוצה איכשהו לשנות את העולם, את רוצה להשאיר חותם. תחושת השליחות התנפצה על סלע המציאות, כשמשפחתה של אינה עלתה לארץ ושוקנה בעכו. כשעלינו לארץ, שמו אותנו בעכו, בקרוונים. אמא שלי היא גם אחות וגם יש לה תואר שני בכלכלה, הלכה לנקות בתים. זאת אומרת, רק כדי להיות יכולה פשוט לחיות, לשרוד במדינה שהיא עלתה אליה עם 200 דולר. מבחינת הדור השני, הדור הבא, אני ואחותי, אז כמובן את כבר יותר מתמזגת באוכלוסייה, את יודעת את השפה, אז יש לך הרבה יותר הזדמנות לשנות ולעשות דברים. וההזדמנות הייתה לא שגרתית. בגיל 21 היא הצטרפה לעונה הראשונה של האח הגדול, מתמודדת צעירה ופרובוקטיבית. אין לך ממש שליטה על התכנים, אין לך ממש שליטה על הדמות שמתקבלת. אבל היא לא מתחרטת שהשתתפה בתוכנית ריאליטי. עד לאח הגדול חייתי בעכו, ולא היה לי לא את האומץ ולא את היכולת הכלכלית לעזוב. אבל אחרי האח הגדול זה נתן לי כן איזושהי דחיפה קטנה לעבור לתל אביב. בעיר הגדולה היא עושה הכל כדי להצליח בכוחות עצמה. הייתי בת 24, בחורה צעירה, עם רקע שהוא לא טכני. כל פעם שהייתי נכנסת לחדר, את יודעת, להציג למנכ"לים גדולים ומפורסמים את הרעיון שלי, אז הם היו אומרים לי, אספרסו בבקשה. הם היו בטוחים שאם בחורה צעירה נמצאת בחדר, אז היא בטח שם להגיש קפה. זאת אומרת, גם היום, כשאני הולכת לכנסים, למשל, הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי האישה היחידה. מי שהייתה האישה היחידה בחדר, ממשיכה להיות האישה היחידה באירועי השקה של המערכת ברחבי העולם. Plant, the first renewable wave energy plant connected to the electricity grid anywhere in Europe spring into action. במצרי גיברלטר, החברה כבר מייצרת חשמל למדינה הזעירה, והיא חתומה על חוזים בסין, במקסיקו ובאנגליה. כדי להעיר עיר צריך כמה תחנות מאוד גדולות,
לצורך העניין בנמל אשדוד יש 3.5 קילומטר של שובר גלים. על שובר גלים כזה אנחנו יכולים להתקין אספק מותקן של 50 מגוואט, שזה בערך 50 אלף משקי בית. ופה בתל אביב אנחנו מתכננים להרחיב את התחנה בעתיד ל-20 מגוואט, שזה יספק את רוב הצריכה של עיריית תל אביב. I'm here to tell you, if you have an idea and it's really your true passion, then you should go for it. הנה הפכה לשם מוכר בתעשיית האנרגיה המתחדשת ולא רק. בשנים האחרונות היא הופיעה ברשימת 100 אנשים שמשנות את העולם של המגזין ויירד וברשימת גיבורי המחר של CNN. זאת איקו, הקמה המזל של המשרד. כל מי שנוגע בה צפויה לו הצלחה כבירה, אז תרגישו חופשי. בחודש הבא צפויה אקווייב להיות החברה הישראלית הראשונה שמונפקת בבורסה בשוודיה. שווי ההנפקה הצפוי של החברה יהיה 50-70 מיליון דולר, והנה עצמה תחזיק כשליש ממניות החברה ותהיה שווה כ-20 מיליון דולר. שוודיה היא שוק שהוא מאוד פתוח לאנרגיות מתחדשות. 53% מהאנרגיה במדינה מיוצרת ממקורות אנרגיה מתחדשים. ואנחנו חושבים שבאמת הנאסדק בשוודיה יהיה סטפינג סטון מאוד טוב לנאסדק האמריקאי כשהחברה תגדל מספיק. מאוקראינה לאקו, שוודיה ליפו, הנה עברה תהפוכות, ועוד יש לה כמה חלומות להגשים. החלום, קודם כל באמת הייתי רוצה לראות תחנות כוח לייצור חשמל מגלי ים בכל מקום בעולם. ברמה האישית, בד בבד עם העולם העסקי, כמובן, להתחתן, לעשות ילדים, מה שאני חושבת שכולנו רוצים בסופו של דבר.